אמנם הנושא של הלימוד כבר נקבע לפני שבועיים על בסיס הפסקה שנמצאת פה בתוך ההגדה, ובימים האחרונים עוד יותר יש צורך לברר, תודה, ללמוד גם ערב שבת ביקרא תשע"ב, גם ערב ראש חודש ניסן. והיא שעמדה לאבותינו ולנו צד ימין למטה, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. הקדוש ברוך הוא מצילנו מידה. כדי להבין את המשפט הזה, שאנחנו אומרים אותו אלפי שנים, בשנים האחרונות גם שרים אותו בניגון מיוחד, צריך לנסות להבין את מה שכתוב לפני כן, שבעצם מגדיר את המילה היא. מה פירוש והיא שעמדה לאבותינו? והפסקה שלפני כן בהגדה מדברת על אחד הדברים המיוחדים בברכה שאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא. ברוך המקום, ברוך הוא. אנחנו מבקשים להוסיף תוספת, ברכה זה תוספת. תנו עוז לאלוקים, מבקשים להוסיף תוספת להופעת השכינה בעולם. אנחנו יודעים שיש מצד אחד התגלות של השכינה בהשגחה האלוקית על ישראל. אנחנו יודעים מצד שני לומר ברוך הוא, כלומר נסתר. לא הכל מובן, לא הכל גלוי, לא הכל אפשר להגדיר. שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות. הרי לפי תיאור המדרש, בשעה שהגיע משה רבנו בשליחות אלוקים לגאול את ישראל במצרים, אמרו לו, לא מתאים. למה לא מתאים? אנחנו שומרים מסורת של מה שהקדוש ברוך הוא ציין בתורתו, עבדו מימים אותם 400 שנה. לפי חשבוננו עברו רק 210 שנה. עוד לא הגיע הזמן. שמצבים כאלה שכשחיים בתקופה שבה מכל מיני סיבות זה נראה שעוד לא הגיע הזמן הגאולה, אז אף על פי שזה מגיע יש איזו אמירה כזאת, עוד לא הגיע הזמן. ואם היא נשענת על חשבונות שבעצם כתובים, מסורים מדור לדור, אז זה עוד יותר מחזק את התחושה שזה לא מתאים. אמר להם, כיוון שהגיע הזמן גאולתכם, שוב אינו מביט אל חשבונכם. זה שאתם חושבים ש-400 שנה עוד לא נגמרו, ויש בסך הכל 210 שעברו, אז יש עוד 190 שנה, ועד שהגיע הזמן גאולתכם, אז זה לא מביט אל חשבונכם. יש פה בעצם שני מושגים שהמדרש מאוד מדייק בהם, שהם שונים תכלית השוני מהתפיסה שלנו. קודם כל, הרי אמרנו לא הגיע הזמן גאולתנו. אז מה המדרש אומר? כיוון שהגיע הזמן גאולתכם.
זאת המשמעות של הקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ. אנחנו בשר ודם, עם כל הכישרונות, עם כל ההבנה, עם כל הידיעה, איננו יכולים להגדיר מתי זמן גאולתנו. בית, מאידך גיסא, אינו מביט אל חשבונכם. מה פירוש חשבוננו? המספר 400 שנה אנחנו לא המצאנו אותו. נכון? אבל בשביל להסיק מסקנה במציאות מהמספר 400 צריך חשבון. אז המדרש אומר חשבונכם. אתם חושבים את ה-400 לספור מנקודה מסוימת והיא עוד לא תמה. עוד לא נגמרה התקופה הזאת. אבל אם תספרו את ה-400 מנקודה אחרת אז ישתנה החשבון. אז אף על פי שכתוב המספר 400 את העברה מהמספר הזה אל המציאות, אתם חושבים שאתם יכולים לעשות, והקדוש ברוך הוא לא מביט אל חשבונכם. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והמשפט השני שמופיע במדרש, שעם ישראל יש לו את הרגעים האלה של ביקורת עצמית. שאנחנו אמרנו למשה רבנו במצרים, אין אנחנו ראויים להיגאל. והתשובה האלוקית שהקדוש ברוך הוא שם בפיו של משה הייתה, כיוון שהגיע הזמן גאולתכם, שוב אינו מביט אל מעשיכם. אתם לא יכולים לדעת לא את הזמנים ולא את הסיבות, או ממילא, זה לא תלוי בהבנה שלכם. אז זה בהתפעלות אנחנו אומרים, ברוך המקום, ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא חישב לעשות את הקץ. ואז מופיעים הפסוקים, ספר בראשית, פרק ט"ו, שנמצאים פה בצד ימין, שהם הבסיס של המושג, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. כלומר, מה שיהיה כתוב בתוכן הדברים שנאמרו לאברהם אבינו, זה עמד לאבותינו ולנו. כמובן, בכך מאיר הנציב במקום, גם מבחינת הפסוקים וגם מבחינת הדברים שראינו עכשיו בהגדה, יש פה הרבה חלקים, הרבה פרטים. אז למה בדיוק הכוונה באיש שעמדה לאבותינו ולנו? וממילא, כדי להבין את הרקע לדברים של ההגדה, מה בעצם בתוך ההבטחה האלוקית וברית בין הבתרים? נראה את זה בפנים, בראשית פרק ט"ו. הקדוש ברוך הוא אומר את דברו אל אברהם במחזה למו. אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. אחרי מלחמת 4 מלכים ו5, שאברהם אבינו נקלע אליה, לא ברצונו, לא ביוזמתו, הוא לא סס על הקרב, אלא מצד מוסריותו. הוא לא יכול לשאת שבן אחיו נשבע במלחמה. הוא לא יודע דרכים שאולי נהוגות לצערנו היום. הוא לא יודע על הסכמים, על שחרור רוצחים. הוא יוצא לקרב. כיוון שכך, הוא מברר עם עצמו. לפי תיאור המדרש, החשש של אברהם אבינו היה חשש מוסרי, אולי הוא עשה מלאכה לא מוסרית. ויש מפרשים שהחשש היה שמה מנקים לו מזכויותיו. זאת אומרת שהוא עשה מעשה נכון, אבל אולי יש איזושהי מציאות של ביקורת רוחנית עליו. והדעה השלישית שהוא חשש ברמה של עכשיו יאספו עליו כל אומות העולם וילחמו, שאולי זה חשש שלא רק אצל אברהם אבינו, מלווה אותנו החשש הזה לא מעט דורות. השם אומר לו, אל תירא, אל תירא במוסריות, אל תירא בנפש, אנוכי מגן לך, שכרך במה.
מה היינו מגיבים? הקדוש ברוך הוא היה אומר לנו לא להיות יראים. אם השם היה אומר שכרנו הרבה, היינו עושים יום טוב, היינו עושים שמחה גדולה, הלל. אומר אברהם אבינו, ויאמר אברהם השם אלוקים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך הררי ובן משק ביתי ודמשק אליעזר. וזה נראה שהדבר מאוד מאוד חיוני לאברהם, והוא חוזר עליו. ויאמר אברהם, אין לי, לא נתת זרע, והנה בן ביתי ירוש אותי. אנשים שעדיין לא זכו להיפקד בפרי בטן, הם לא צריכים לחוש את מה שכתוב כאן. יש להם תפקיד, יש להם כוחות, יש להם מה להוסיף ולחדש בעולם. אבל אברהם אבינו הוא בנקודת ראשית. פה מתחיל מפעל של דורות. הוא כן יכול להגיד, מה תיתן לי? לא חלילה כמפקפק בשכר האלוקי. לא חלילה מטיל ספק בהבטחה האלוקית. אלא כאומר, מה הערך? למה? ואולי בדור שלנו, השאלה של אברהם אבינו לא כל כך מובנת. אברהם אבינו יכול להקים, ובעצם עם שרה אמנו כבר התחיל להקים, מפעל של אמונה. מעין מכון מאיר. עד כדי שרשי אומר במקום, אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את הנשים. מפעל חינוכי אמוני. אז עכשיו הוא יכול להמשיך אותו. יהיה ראש בית מדרש, דמשק אליעזר, דולה ומשקה מתורת רבו, ממשיך הדרך של אברהם אבינו, יקימו מפעל של דיסקים, יחלקו בצמתים, חוברות פרשת שבוע, אתר באינטרנט, מפעלי אמונה, יש בדור שלנו הרבה, ברוך השם, כן ירבו. דבר אחד יהיה חסר. לא יהיה ילד. כלומר, לא יהיה בן ממשיך. אז מה? התוכן יועבר, הדברים ידברו מצד עצמם, אומר אברהם אבינו, אבל מה עם הנפש? וכי יש אמונה בלי מידות? וכי יש מידות בלי לידה? בלי הפחת אותו חזון של אמונה בתוך מידות הנפש. תלמיד במידות זה אולי יכול להיות, א', בתנאי שהתלמיד מבין, ולא כל תלמיד מבין, שהעבודה במידות היא לא נעשית אוטומטית, שזה שהוא פגש דמות גדולה ופגש תוכן גדול, עוד לא אומר שהוא עשה עבודה במידות. אדם צריך להבין, אומר חתם סופר, שאת כל עבודת המזג הנפשי, הוא, התלמיד, הוא צריך לעשות. אף אחד לא עושה בשבילו. ופעמים שאני בשטחיותי כתלמיד, כל כך מתפעל מרבותיי, כל כך דבק בהם, כל כך חווה את עוצמתם, אני בכלל לא שם לב שכל הצד הנפשי המוסרי, אני לא מפתח אותו. והתנאי נוסף, שזה התחיל ממידות. כאשר הדור הראשון של אברהם אבינו שרה אמנו ייצור במציאות הנפשית ילד על פי כל תורתם ואמונתם, נוכל אנחנו בהמשך הדרך, התלמידים, לעשות את העבודה הנפשית. אבל אם אין דור ראשון כזה, מה יתפתח בהמשך? ראיה פשוטה. כש
אברהם אבינו אומר לעבדו אליעזר, תלך לחרן, תיקח משם אישה לבני. בחיפוש של הקמת בית ליצחק אבינו. אברהם אבינו אומר, מפה, מכנען, אתה לא לוקח מבנות כנען. למה? לא כתוב בתורה למה. וזה תנאי ברור בתוך הפסוקים, בראשית בפרק כ' ד'. אומרים הראשונים, הרן ואברבנאל, יש יתרון ויש חיסרון לבנות כנען, יש יתרון ויש חיסרון לבנות חרן. וצריך לשים לב למה אברהם אבינו, איפה הוא שם את התנאי שלו. בנות כנען, אומרים הראשונים, דעותיהם לא היו כל כך מקולקלות. מידותיהם מקולקלות. בנות חרן, מידותיהם מתוקנות. יש שם סיכוי למצוא אישה שתגיד שתי וגם לגמליך שתי. הדעות שלהם מקולקלות. הרבה יותר מקולקלות מבנות כנען. האם אפשר להגיד היום שאם זה היה תלוי בנו, באיזה אזור היינו בוחרים? לעניות דעתי, בדעות, לא במידות. היום אדם חשוב לו שזה יהיה בדיוק השפיץ של הנקודה הרוחנית. זה נקרא קו, מבקו, מלא בקו. באיזה מקום למטה? אתה שם, רגע אחי, בואו נראה את הנפש, את המורכבות. לא, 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 הכל מקוטלג, הכל מצויר, בדיוק, מלאל, מלרע, יודעים הכל. לפני שבן אדם דיבר בכלל. אברהם אבינו אומר לנו, אני לא מסתכל על הדעות. דעות אפשר לשנות. תוכן אפשר לברר. מידות זה קשה מאוד לשנות. לא רוצה מבנות כנען. לא משנה מה דעותיהם. כי מידותיהם מקולקלות. והרי אבא עתליה, אם אברהם אבינו אומר, הנה לא נתת זרע, ובן משקלתי יורש אותי, זאת אומרת, מה שחשוב לו זה המידות. אז לכן הוא אומר, אני רוצה אישה לבני, לא מבנות כנען. רק מבנות חרן. כן. יכול להיות שדעות דווקא לא עוברות בירושה לתחומת נפש, כן עוברות. ככה מבנה הנפש שלנו. המידות הרי הם האופן שבו הנפש מתפתחת. כשאדם נולד, נוצרים בו כוחות נפש. לאט לאט הוא מפתח אותם. אני לא הייתי אומר שהמידות הן יותר משמעותיות מהדעות. אני כן הייתי אומר בעקבות הראשונים, בעקבות הרן ואברבנאל, שהמידות הן הבסיס. שכוחות הנפש מראשיתם הם תחילת מבנה ההתפתחות של האישיות. ואחר כך הפיתוח היותר מדויק יבוא על ידי עולם הדעות. ממש כמו שעם ישראל נוצר. אנחנו לא עוברים את מעמד הר סיני ומגיעים ליציאת מצרים. אנחנו עוברים יציאת מצרים ומגיעים למעמד הר סיני. אנחנו באים מהבסיס של המידות אל ההתפתחות של הדעות, ולא ההפך. דרך ארץ קדמה לתורה, ספר בראשית קודם לכל הספרים האחרים. בספר בראשית, אני יכול להגיד, יש הרבה דעות, אבל השאלה מה הבסיס? התורה אומרת די בהתחלה, בסוף פרק א', ממש בפסוקים הראשונים. אלוקים אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. רגע, אומר רש"י, בתחום הדעות יש פה סכנה. למה? יהיה בן אדם שהתחיל כמוני קורא, מה הוא מבין? נעשה לשון רבים. אין אלוהים אחד, יש כמה. לא, אומר רש"י, לא הבנת. הלימוד של נעשה אדם הוא לא בתחום הדעות, הוא בתחום המידות. לימדתך תורה דרך ארץ. את מה? מה אתה לומד מנעשה? שהגדול נמלך בקטן.
שהקדוש ברוך הוא נמלך במלאכים. ואם ככה שואל רש"י, אז מה יהיה עם אלה שיבססו את כפירתם בעקבות הפסוק הזה? אומר רש"י, רוצה לטעות, יטעה. מה פירוש? אנחנו מקלים ראש בקלקולים של אמונה? לא, אומר רש"י. בסך הכל הנטיות השכליות הן מפותחות לכיוונים שונים. מה יקבע בסופו של דבר? האם המילים נעשה אדם תשמשנה בסיס לכפירה או תשמשנה בסיס לדרך ארץ? מה שיקבע זה המידות של האדם, הענווה שלו. אם אדם ניגש בענווה לפסוקים, אז הוא יראה במילים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו התייעצות הגדול בקטן. הוא לא יראה בזה בסיס לכפירה. ואם מידותיו מקולקלות, הוא יראה בצד השכלי את מה שיכול להוכיח לו מבחינתו שיש פה לשון רבים, ולכן האמונה לא נכונה. המושג של המידות בהקשר הזה הוא בעצם ההתפתחות הטבעית לפי שלביה של הנפש. אדם לא מלמד את הילד שלו בן שנה את כל שס המשניות. עוד יעברו כמה ימים עד שהוא יפתח אותו. וגיל החינוך מאיפה מתחיל? מגיל אפס. אפילו לפני גיל אפס. מה סופג הילד בבית תורה? עולם הידיעות או עולם המידות? אל תיטוש תורת אמך. מה אדם לומד מאמא שלו? את התכנים המופשטים? או את הנפש? את מידותיה? על כן, אברהם אבינו אומר, אני לא יכול בלי לאפשר שייווצר דור חדש מתוך אותו עולם של אברהם אבינו ושרה ממנו, בלי שתיווצר נפש שעל הבסיס שלה יבוא עולם הדעות, אין לי ערך בכלום. אין לי, לא נתת. מה כי זה האופן שבו הכוחות של הנפש שיש באברהם אבינו עוברים למציאות של הדור הבא. המציאות הנפשית היא בעצם המעבר. על הבסיס הנפשי יבוא פיתוח של הכרה, של מה שאנחנו קוראים עולם הדעות. אבל אם הוא לא מוליד, אני אומר שוב, בהבדל בין הדור הראשון לבין דורות הבאים, אחרי שזה נקנה בתוך האומה הישראלית, אז ההתפתחות היא כבר לא מותנית עד כדי כך בלידה. אבל הדור הראשון, אם הרעיונות האלה ימשיכו להיות מעופפים באוויר, החיים לא קיבלו את התיקון שלהם. וממילא מרגיש אברהם אבינו שכל מפעל האמונה שלו יורד לטמיון. אני אומר שמבחינת המושגים של היום יש לנו עלול להיות איזה בלבול מושגים, מפני שהעיסוק בתוכן הוא בצדק מושך תשומת לב. הוא נושא בכל המערכות של פיתוח שיעורים ולימוד. ולא בהכרח שנושא המידות זוכה לתשומת הלב, להשקעה. גם קשה לנסח דברים ברבים שקשורים למידות. בסך הכל כל נפש יש לה את האופי שלה, את הקצב שלה, את הקשיים שלה, את האתגרים שלה. אז באופן טבעי זאת נשארת עבודה אישית, או מה שהיא עבודה אישית פחות בולט, פחות בא לידי ביטוי. פה בתורה זה ברור. זה מתחיל בנפש. והקדוש ברוך הוא עונה לו, מיני דבר השם אליו לאמו, פסוק ד', לא ירשך זה, כי אם אשר יצא ממאיך, הוא ירשך. אמת? ביקשת דבר נכון. אין פה גערה, אין פה העמדה במקום, להפך, הקדוש ברוך הוא מחזק רצונו של אברהם אבינו. ועוד יותר מזה, ויוצא אותו החוצה ויאמר, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים,
אם תוכל לספור אותם. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. למה השם הוציא את אברהם אבינו החוצה? האם חשוב לתורה להגיד לנו שכשאדם נמצא תחת תקרה, הוא לא יכול לראות את הכוכבים? האם חשוב לתורה להגיד שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו החוצה כי הוא לא יכול לספור אם הוא נמצא תחת קורת גג? ומה תשובת אברהם אבינו? מה תגובתו? והאמין בשם. ויחשביה לא צדקה. החלקו הראשונים בהבנת מי חשב למי לצדקה. לפי רש"י, ויחשביה לא צדקה, הקדוש ברוך הוא החשיב את אמונתו של אברהם אבינו למשהו מיוחד. שואל הרמב"ן, הרי בעצם האדם הזה, כשקדוש ברוך הוא אמר לו להקוד את בנו, הוא האמין להשם. אז שהשם אומר לו, אני אתן לך ילד, מה החידוש? שהוא מאמין? למה זה ויחשביה לא צדקה? ולכן אומר רמב"ן, אברהם אבינו החשיב את ההבטחה האלוקית כצדקה, כמשהו מיוחד. ומה חשב רש"י, שדיבר על החשבת האמונה של אברהם אבינו למשהו מיוחד? אומרת הגמרא מסכת נדרים, ורש"י מביא אותה במקום שבאמת היציאה החוצה היא לא משהו פיזי, אלא הביטוי שחז"ל נוקטים אותו, צא מהצטגנינות שלך. מציאות שאז מאוד השפיע על אנשים, הייתה חוכמת ההסתכלות בכוכבים. עובדי כוכבים ומזלות. שבני אדם בשכלם המפותח השקיעו והגיעו ליכולת לחזות התפתחות של דברים על פי כל החוכמה של ההסתכלות בכוכבים. אלא, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, צא מהצטגנות שלך. זה בדיוק כמו שהתחיל הלימוד היום בסוגיה של הקדוש ברוך הוא חישב לעשות הקץ. אם אתה חושב שתוכל להבין את העולם על פי חוכמת הכוכבים, אז בצדק אתה רואה שלא יהיה לך ילדים. כי אמירת האדם המודרני, אין סיכוי. אבל הקדוש ברוך הוא מתערב במציאות. הוא מחיה את הטבע. הוא מחיה את הכוכבים. הוא משנה סדרי בראשית כשהוא רוצה לשנה. אז השם יוסיף לך היי, ואתה תוליד ילד. תצא החוצה, הכוונה, אל תשתעבד לחשבונות אנושיים. אי אפשר להבין את סדר ההתפתחות של האומה הישראלית על פי כללים אנושיים. הסינים, עם של מיליארד אנשים, הם באים לפה, לארץ, והם מארחים מומחים ישראלים בסין, שבאים לעזור ולהתנדב, והם אומרים, יש פה תופעה לא הגיונית. כמה איסורים סבלתם, הם אומרים הסינים לנו. כמה טלטלות, כמה נדודים. ולא סתם נשארתם בעולם, אלא אתם צומחים וגודלים. ולא סתם אתם צומחים וגודלים, אתם משפיעים בעולם. השפעה הרבה יותר גדולה מאשר משפיע הסין בעולם. במובן הזה, אומר אלוקים, צא מההצטגנות שלך. אל תסתכל על החשבונות האנושיים. אם אברהם אבינו מאמין, כלומר, אם התגובה הנפשית שלו, שהוא מוכן לצאת מההצטגנות, זה חידוש עצום. אנחנו רואים בדור שלנו כמה זה קשה כמו קריאת ים סוף. לצאת מהחשבון האנושי. כל הזמן מנסים לגמד את התוכן הרוחני. שהוא יהיה נחמד,
שהוא יהיה מובן, ובני אדם יחוו דעה עליו. הכל ביקורתי והכל שפיט. איזה מאמץ בחבלי משיח דווקא, במלחמת גוג ומגוג דווקא, שהיא מלחמת האמונה נגד הכפירה. ביטוי כזה בזוהר, שפחה בישה, כוחות התאומה בעולם. איך הם מנסים ליצור מצב של נמיכות קומה, של הצטגננות. ואנחנו אומרים, עם ישראל חי וקיים. הקדוש ברוך הוא חישב לעשות הקץ. שום דבר בעולם לא זז על פי החשבונות של בני אדם. התפקיד שלנו הוא לא להיות בעלי הבית של העולם, אלא לשרת בו. להיות חיילים, להיות כלים. זה חידוש אם כך, שאברהם אבינו, יוצא החוצה, מאמין בהשם. ויאמר אליו, ממשיך אלוקים, ויאמר אליו, אני אדוני אשר הוצאתיך מעור כסדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. גלות אלוקית שמחברת מבחינתו של אברהם אבינו את כל סדר ההתפתחות שלו. הרי לא יכול הכתוב להגיד אשר ציוויתיך מעור כסדים, כי הציווי היה בחרן, כמו שמתואר בראשית פרק י"ב. יכול להגיד לו, הוצאתיך מעור כסדים. הרצון האלוקי, ההשפעה האלוקית, ההשגחה האלוקית לא מתחילה מציוויים, היא מתחילה מהחיים. אני השם נתת לך חיים. הצלתי אותך מעור כסדים. נכון, לא התגליתי בצורה ברורה כל כך כמו עכשיו, אני השם אשר הוצאתיך מעור כסדים. דבר נוסף שכתוב כאן, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. מה זה משנה? מפעל האמונה, תלמוד תורה, ישיבות, מערכת כשרות, יכולה להיות גם בטולוז, יכולה להיות בכל מקום. מה אכפת לקדוש ברוך הוא להגיד, אני הולך לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. לרשתה זה אומר, כל הדורות שלך יהיו כאן, מחוברים לארץ הזאת. אומר אברהם אבינו, בשביל מה? מה זה? במה הידע? כי עיר השינה. איך נפתח הפסוק? א' ד' נ' י' ואז שם השם, י' כ' ו' כ'. לשון, עדנות, אומרת הגמרא מסכת ברכות, על הפסוק הזה, במה ידע כי רשנה. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, לא היה אדם שקרא לקדוש ברוך הוא אדון, אלא אברהם אבינו, שנאמר, א' ד' נ' י', אדון, השם אלוקים, במה ידע כי רשנה. מבין אברהם אבינו, שבשורת הזרע לא נגמרה בזה שאדם בן 90 או בן 100 יולד וכן אשתו. אלא הוא מבין שבשורת הזרע פירושו זרע לאומי. ברגע שמדובר על ארץ, מדובר על עם. משפחה, כמו שצוין קודם, לא משנה איפה היא גרה. לאומה יש ארץ. אומר אברהם אבינו, אם לגבי בשורת הזרע אמר לאלוקים לצאת החוצה, לצאת מההצטגנות שלי, אני רוצה לצאת מההצטגנות שלי עוד פעם. אני רוצה להבין איך ייווצר עם. איך ייווצר הקשר לארץ. במה אני צריך לצאת מההצטגנות שלי בשאלה הלאומית? זאת שאלתו שאברהם אבינו. עונה לו אלוקים. פסוק י"ג. ויאמר לאברהם, ידוע תדע. אתה שאלת במה ידע? השם עונה לך, ידוע תדע. יש פה איזה סוג של בירור הידיעות. כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום יינו אותם 400 שנה.
וגם את הגוי אשר יעבודו. דן אנוכי. ואחרי כן יצאו בחוש גדול. אתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם אבון האמורי עד הנה. הפירוש, גר יהיה זרעך בארץ לא להם. אם סדר ההתפתחות היה טבעי, אז נוצרת בתוך מציאות של ארץ, נוצרת קבוצה שבהדרגה יש לה שפה משותפת, ולאט לאט תרבות משותפת, וזיכרונות, והיסטוריה, ומתפתחת אומה. אמריקה לא נולדה ביום אחד. זה תהליך ארוך. אבל אם אתה אומר גרי יזכה בארץ לא להם, זה אומר שכל ההתפתחות של עם ישראל היא לא על פי הטבע הזה. הם נולדים כשהם לא נמצאים בארץ שלהם. והקשר שלהם לארץ הוא לא תוצאה מהמגורים. אז ממה כן? מה זה בארץ לא להם? הם חיים במצרים, זה הארץ שלהם. כשהם גרים בצרפת, הם נקראים צרפתים. יהודים צרפתים. מה פירוש בארץ לא להם? למשל משה רבנו, שבנות יתרו אומרות עליו איש מצרי. אומרים חז"ל, הוא לא הודה בארצו. מה פירוש? הוא לא היה צריך להודות בארצו, הוא לא נולד פה, משה רבנו. אז מה הוא צריך להגיד כמו יוסף? אני עברי, אני מארץ העברי. מבין אברהם אבינו, שגר יהיה זרעך בארץ לא להם, משמעות הדבר שהקשר בינינו לבין הארץ הוא קשר נשמתי. בגלל שיש לנו נשמה משותפת, נשמה לאומית. הרי סדר יציאת מצרים בארבע לשונות הגאולה הוא לא מובן. אחרי שמשה רבנו שואל, למה הריות על העם הזה? כתוצאה מהמפגש הראשון עם פרעה. השם אומר לו, אני השם יודקי בבקי, לא נודעתי לאבות, נודעתי רק לך משה רבנו, ולציבור במצרים. ואז כתוב שם, וגם מקים אותי את בריתי איתם, לתת להם את הארץ כנען. אלוקי ישראל, תראה עמך, הם סובלים. הוא אומר את הפסוק הבא, וגם אני שמעתי את נקד מישראל. לפני שהשם שומע את נקד מישראל, הוא קודם כל אומר לנו את נקודת היציאה, אנחנו הולכים לארץ ישראל. ושמה הוא אומר לנו איפה נגור? קודם כל, תציל אותנו. למה אני מציל אתכם? בגלל שאתם אומה שבחרתי בה. תודה רבה. אומה שבחרתי בה, יש לה נשמה. איפה החלק שני של הנשמה שלה? בארץ ישראל. למה דור רביעי ישובו הנה? דור רביעי לא נולד פה. אין לנו דבר כזה שנקרא זכות שיבה. גם לא חובת שיבה. אנחנו פה. נכון, 2000 שנה. לא היינו. חלק מהגויים חשבו שנגמר העניין הזה, נגמר החלום של ארץ ישראל. צערנו הגדול. גם חלק מהיהודים חשבו את זה. אבל זה לא חלום שבני אדם ימציאו. והוא משתנה בהתאם לנסיבות. זה נשמה אלוקית. ולכן אומר המהר"ל, זה שאנחנו 2000 שנה מחוץ לבית שלנו, זה מקרה. זה לא מהותי. המהות שלנו זה הקשר לארץ. כלומר נאמר, בעזרת השם, יונתן פולארד ישתחרר, יחזור הביתה, יחזור לאשתו. זה הטבעי. זה שיש קלקול מוסרי באמריקה ועוד לא גילו את הטבעיות הזאת. אבל הקשר הזה הוא טבעי, הוא ברור שהוא צריך לצאת אליו פה. דור רביעי ישוב הנה, כי שורש נשמתם נמצא פה. וכאן מגיע החלק השני
שאם לא נבנות המידות, קשה לעמוד בו. החלק השני בעצם מסביר, אם מדובר בנשמה לאומית, שיש לה שני חלקים, עם וארץ, ושהנשמה הזאת נוצרת בארץ לא להם, אז איך היא תיווצר? עונה הכתוב, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אין נשמה בעולם בלי יסורים. הפער האדיר בין פצצת אטום לבין המציאות מרסק את המציאות. נשמה וקו החומר נשמה לאומית זה פצצת אטום. אם המציאות לא תזדקך, אם המציאות לא תתיישר, היא תישאר רחוקה מדי מכדי יכולת לקלוט את הנשמה. על כן ממשיך הכתוב ואומר, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אין לבני אדם יכולת לחשב במדויק איזה איסורים צריך לעבור. כמה? כמו בלידה פרטית. אפשר על פי כל מיני סטטיסטיקות לחשוב שזה יהיה בשבוע הזה והזה. הרבה פעמים זה שונה. זה עיתוי שהנשמה מופיעה בעולם. זה עיתוי אלוקי. כי הנשמה היא יצירה אלוקית. ברמה הלאומית קל וחומר. החז"ל מזהירים אותנו לא לחשב את הקץ. כי אדם, על פי חישוב הקץ, הוא פוגש את המציאות, והמציאות לא בדיוק מתקדמת כמו שהוא רוצה, ואז הוא מתפרק. הבטחתם לנו שלום, הבטחתם לנו שלג, הבטחתם כל הזמן, אחרים מבטיחים. תעבוד, תזיע, תיעמל. אומרת הגדה של פסח, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. מה עמד לאבותינו ולנו? המילים ועבדום ועינו אותם 400 שנה. למה? שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלוטין. אלא בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטין. זה תזכורת כואבת שקיבלנו בצרפת. בכל דור ודור עומדים על חלותינו. הנציב מוסיף שזה שעומדים עלינו לחלותינו בכל דור, זה עמד לאבותינו ולנו. למה? כי בלי העינוי לא היינו יודעים מה תפקידנו. איפה מקומנו? מי שקורא היום דברים שכתב אור שמח לפני כמאה שנה, על זה שברלין הפכה להיות ירושלים. במובנים של המחשבה שאת הרעיונות הגדולים של ארץ ישראל ועם ישראל נעשה בכל מקום בעולם. רק שעמדו עלינו לחלוטנו, הבנו שאנחנו צריכים לחזור הביתה. נכון. כששאל מי ששאל, יהודי מצרפת, אולי תעלו עכשיו ארצה? אז המענה שהוא קיבל מאוד נכון במציאות. שגם בארץ מתים ילדים בפיגועים, נרצחים. עומר היה הרב קוק, ועם השבת היינו קוראים את ההפטרה של ראש חודש, של שבת ראש חודש, היינו קוראים את זה.
פסוק בישעיהו, פרק ס"ו, אני אשביר ולא הוליד, אומר היה הרב קוק, האיסורים בחוץ לארץ, עם כל כאבם, עם כל הקשיים שלהם, הם איסורים של מוות, של סוף היכולת שלנו לחיות בגלות. האיסורים שבארץ ישראל, אומר היה הרב קוק, עם כל הקושי במילים האלה, זה יסורים של לידה. זה כוח של עם ישראל, לא רק שהוא לא מפסיק ללדת, הוא לא מפסיק ללכת, הוא לא מפסיק להתפתח, אלא כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרץ. זה דורש מידות. בדעות אתה יכול להבין את זה, מה מקומם של היצורים וכמה כוחות הם מצמיחים. במידות, בהכנת הנפש לטלטלות העתידות, אתה יכול לעמוד גם בסערות גדולות. אנחנו באמת לא יודעים מה זה עומדים עלינו לחלותינו במובן של איש שעמדה לאבותינו ולנו. האם פריצת הגאולה בדור הזה תהיה דרך עזה או מלחמה שם? האם זה יהיה דרך איראן או מלחמה שם? או דרך צרפת? או אולי בלי מלחמה? לא יודעים. מדבר אחד צריך להשתחרר, וזה חלק גדול מאוד בהגדה של פסח. צריך להשתחרר מקיצרות הרוח, לא ליפול לטעות הזאת שלא שומעים למשה מקוצר רוח מהעבודה קשה. אם סיכמנו, אם קיבלנו, אם בנפש שלנו אנחנו פתוחים לזה שאין לנו חשבונות קיצים, בקדוש ברוך הוא מחשב לעשות את הקץ, ונשמה של גאולה צריכה להתחדש בעולם, והנשמה הזאת תתחדש מתוך איסורים, אז באמת שום דבר לא יוציא אותנו משום משקלנו. אני אמרתי בשלווי בא למות לעולם, זה הפסוק בתהילים פרק למד, במזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אמר הרב קוק בעולת ראייה, הבור שבני אדם נופלים אליו זה בור השלווה. אין לנו התנגדות למצב שבו יש שלווה. אבל כפי שאומר המדרש, הבעיה זה כשמבקשים לשבת בשלווה, שזה בעצם העדפת התנאים החיצוניים של החיים על פני המטרות שלהם. אם המטרה היא הופעת נשמה, והופעתה של הנשמה לא יכולה להיות בלי איסורים, אז למה בן אדם מבקש לשבת בשלווה? זה הרי התכחשות לאותה לידה. ולכן אם אנחנו נשחקים בהבנה שיש לנו עדיין משימות ולא נסתיימה המלאכה, אז אומות העולם מזכירות לנו את זה, ומזכירות לנו את זה בצורה כואבת. אנחנו לא צריכים בדור שלנו פירושים של הסדר גודל של האסונות מלפני 70 שנה ו-100 שנה. הזעזוע הנפשי כתוצאה מפיגוע כזה, מרצח כזה, שהיה בצרפת, הוא מטלטל את הנפשות, גם מי שלא עבר את זה.
ואז השאלה הגדולה, אם הוא מטלטל את הנפשות, לאיזה כיוון לטלטל אותו? נכון, סיטורפת, מאוד מוטרד. מה יהיה על היחס בין יהודים וערבים בארץ שלו? נכון שבתור הנשיא של צרפת הוא מאוד מוטרד ממה שעלול לקרות. ולא רק אירוע כזה חד פעמי. אבל תיאורטית היינו יכולים להרגיע את נשיא צרפת להגיד לו את שמה, אנחנו סך הכל לוקחים את החבילות ועולים לארץ. מצינו את הפרק הזה שנקרא צרפת, או הפרק שנקרא אמריקה. המקום הטבעי שלנו הוא בארץ החיים שלנו. ביטוי כזה של המלבי, ביטוי קשה מאוד. בהקשר למצב שבו, כמובן שזה מוזכר בהגדה וגם מוזכר במשנה, כל הפרשה של ארמי עובד אבי. ברגע שפני לבן השתנו לרעה, תחילת פרשית פרק למד א', ברגע שבני לבן מתחילים לחרוש מזימות, אז יעקב אבינו אומר ללבן, תנה את נשי ואת ילדיי, אני הולך. ואחר כך, כשזה בפועל לא מתרחש, והוא רואה שהמצב מדרדר, אז הוא לוקח אותם. והם בורחים. ואז לבן אומר לו, למה לא הגעת לי? אומר המלבי, לפי סדר הדברים, זה נדמה שהייתה הידרדרות במצב. כיוון שהייתה הידרדרות במצב, יעקב אבינו הסיק שאי אפשר לשאר יותר בבית לבן. אומר המלבי, הסיבה לכך שפני לבן יהיו רעות ואין בדברים חלילה בשביל להצדיק את לבן, בוודאי שלא. אבל אומר המלבין כמנתח את הסיבה הפנימית, הסיבה לכך שהתנאים בבית לבן נהיו גרועים, זה מפני שהקדוש ברוך הוא לא רוצה יותר שנשאר בחוץ לארץ. ואז אומר המלבין דבר נורא. קלטה ההשגחה אליו. כל מה שאמר לו השם, שמרתיך בכל אשר תלך, נגמר. למה? כי פניך צריכות להיות מועדות עכשיו לארץ ישראל. יכול להיות שאתה מבחינת הסברות שלך, היא מסוגל עוד להיות הרבה שנים בחוץ לארץ. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנשאר יותר בחוץ לארץ. אם יש סבלנות, אין קיצרות רוח. אז גם מובן אחד היסודות שמופיע פה במשנה, משמאל הפסוקים, בטור היותר צר וארוך, ממש באמצע הטור. ולפי דעתו של בן, אבי מלמדו, מתחיל בגנות ומסיים בשבח ודורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. מה זה מתחיל בגנות ומסיים בשבח? מה הכוונה? יורדים לשורות האחרונות של הטור הזה, נחלקו פה חכמי ישראל, המוראים, רב ושמואל. מהי בגנות? רב אמר, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. ושמואל אמר, עבדים היינו. רב יותר מדבר על הגנות הרוחנית,
ושמואל יותר מדגיש את הגנות הנפשית של עבדים היו. האם מתחיל בגנות ומסיים בשבח? זה בא לומר ניגוד בין שני עולמות, ובמובן מסוים, כדי שיהיה לנו אפשרות, תהיה לנו אפשרות להכיר טובה באמת, אז צריך ללמוד מדבר והיפוכו. העיסוק בגנות יעזור לנו להבין את השבח. אבל לפי סדר החשיבה הזה, השבח הוא תוצאה. הוא יותר מאוחר. או מתחיל בגנות ומסיים בשבח, זה אומר שבתוך הגנות יש כבר נקודת שבח. למשל, עבדים היינו. כל מגמתו של ליל הסדר, כל מגמתה של יציאת מצרים זה חירות. אז מה יש בתוך הגנות של עבדים היינו? שהוא שייך לשבח. שקנינו תכונת העבדות. אתם אומרים לכם, כיבוד הורים, מתאים לכם. זורם. אני אומרים לי, כיבוד הורים, יש לי יצר. אני, קשה לי. אם אני לא הייתי לומד להיות עבד, לא הייתי מכבד תורה. מבחינת האמת, זה הנפש שלנו, היא נפש של כיבוד הורים. הזוהר הקדוש אומר שהמצוות הן מצוות טובות. עד כדי שלפי הגמרא, מסרת קידושין, המשפט כי לי בני ישראל עבדים, שאומנם מקורו בספר ויקרא פרק כ"ה, הוא נאמר לפי הגמרא בקידושין בכף ב', בשעה שפסחתי על בתי בני ישראל. אז אמרתי, אומרת הגמרא, כי לי בני ישראל עבדים. שאולי צריך לחלק את המשפט הזה לשניים. קודם כל, כי לי בני ישראל. מה צריך להרגיש בליל הסדר? כל התיאור של המשנה שמופיעה מימין לטור הקודם שראינו. לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס, למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו. על זה אנחנו מודים. זאת ברכת הגאולה. על איזה ניסים? הוציאנו מעבדות לחירות. מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב, מאפלה לאור גדול, משעבוד לגאולה. מה פירוש המילים? כי לי בני ישראל, שאנחנו שלו. מתי זה יתברר? אומרת הגמרא, בשעה שפסחתי על בתי בני ישראל. כי מה היה שם? הטוב, אתם, לגבי פסח מצרים, אתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. למה אתם לא תצאו? אומר רש"י, על פי הגמרא בבבא קמא בדף נ', כיוון שניתנה רשות למשחית להשחית, שוב אינו מבחין בין צדיק לרשע. הפירוש, יש הפקרות, יש בלגן. אומר הפסוק ביחזקאל, בפרק כ', מה משמעות המושג עבר השם לנגוף את מצרים וראה את הדם על המשקוף ועל המזוזות של מי? של בתי ישראל? ואז הוא יפסח עליהם? הוא לא הלך אלינו בכלל. אנחנו לא במסלול. עבר השם לנגוף את מצרים. אומר הפסוק ביחזקאל בפרק כ', אמר אלוקים לישראל במצרים, תפסיקו לעבוד עבודה זרה. תצאו מההצטגננות. אומר הנביא יחזקאל, ולא אהבו שמוני. הם לא הסכימו להפסיק עבודה זר. עד כדי שמדרש רבה אומר שמה שכתוב, ולא שמעו אל משה מקוצר רוחם עבודה קשה, זה כי הם לא רצו לוותר על עבודה זרה. על כן אומר המדרש,
עבר השם לנגוף את מצרים, ואת כל מי שנראה כמו המצרים. הללו הרלים והללו הרלים. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. ולכן אומר המדרש, לא הייתה מידת הדין נותנת שיגאלו ישראל לעולם. הוא אומר הנביא יחזקאל בפרקר, ואומר לשפוך חמתי עליהם. הם לא הסכימו להתנתק מעבודה זרה, אז מידת הדין רצתה לחלט אותה. אתה יושב בליל הסדר 3,000 שנה אחר כך. אתה צריך להרגיש את החוויה הזאת. שחייך לא מובנים אלה. שהיותנו בנים ובנות של האומה הזאת, לא מובן מאליו שאנחנו קיימים. מידת הדין הייתה מונעת את זה. וזה בעברית נקרא פסח. פסח בעברית פירושו רחמים. נכון, שהשיטה של מידת הרחמים הייתה דילוג. פסחתי על בתי בני ישראל. אבל לא מחליף את הצד המהותי, הוא הרחמים, והוא בא לידי ביטוי על ידי, על ידי הדילוג. ואם כך, אנחנו שייכים לשם. החיים שלנו קיבלנו במתנה. במצרים, הביטוי היחידי בהגדה של פסח שאומר גילוי שכינה, זה הפסוק בספר דברים פרק ד', או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. אומרים חזר במדרש הלקוט שימוני שם בדברים פרק ד', מה פורש הניסה אלוקים לבוא לקחת גוי מקרב גוי? מה, הוא לא יכול לעשות את זה? יש משהו שקשה לאלוקים? אומר המדרש, מידת הדין מעכבת. לא כתוב לבוא לקחת לו גוי מקרב עם, או עם מקרב גוי. כתוב גוי מקרב גוי. אנחנו נראים כמו המצרים. ולכן אומר המדרש, קשה למי שיש לו שושנה בין החוכים, להוציא אותה מבין החוכים, כי היא נראית כמוה. על כן אומר הכתוב, בשעה שפסחתי על בתי, אומרת הגמרא, בשעה שפסחתי על בתי בני ישראל, אז אמרתי, לא דווקא המילים נאמרו אז, התוכן הזה, שאנחנו שייכים להשם. מתוך כך, יש לשייכות הזאת, יש לחיים האלה שקיבלנו, מתווה התפתחות. למשל, לא לאכול חמץ שבוע. תלכו במוצאי שביעי של פסח. השנה זה מוצאי שבת. אנחנו פה ליד מכון מירש מאפיית אנג'ל, נגיד שעתיים אחרי צאת החג, אחרי צאת השבת, תראו איזה תור של אנשים, מאות אנשים, עד הרמזור למטה, חפשים לחם, תעמוד שם, תגיד לקדוש ברוך הוא, תראה איזה עם נפלא יש לך, תראה איך הם אוהבים לחם, אמרת להם שבוע בלי, שבוע בלי. זה הנפש שלנו. אומר הרב קוק, לא יאכל חמץ. אין, זה לא נמצא בנפש שלנו התאווה ללחם. יש לזה הסבר על פי ההצטגנינות, על פי הפסיכולוגיה, על פי החוכמות ממזרח וממערב שמייבאים היום כדי להבין את הנפש הישראלית. אין לזה שום היגיון. שדברים שאנשים הכי מתאבים אליהם. לחם זה לא פעם גם מצבים של התמכרות. ולא קל להשתלט על התאווה הזאת. לא מדבר על שבת, זה משהו אחר. לא קל להתגבר על התאווה הזאת. שבוע שלם, אין משטרה. אין עקיפת חוק, תאכול זאת מה שאתה רוצה. עם ישראל לא מסוגל לאכול לחם. במצרים, זה היה הבירור, מה שורש הנשמה שלו. המעשים אינם מודדים את שורש הנשמה. ועל כן, העובדה שלא היו לנו מעשים, לא גרמה בסופו של דבר שהתחסלנו שם.
שמידת הרחמים האלוקית, שמנו קשור בשמו של אלוקים. אלא מה? נכון שאנחנו כאומה לא היינו ראויים לצאת ממצרים, אבל אולי היו שם 10,000 צדיקים, דתיים לאומיים, חרדים דתיים לאומיים, חרדים בלי דתיים לאומיים, כבר 30,000. אולי עוד 10,000, כל הקטלוגים הרוחניים של היום, אף אחד מהם לא יצא ממצרים. כי אנחנו לא יוצאים ממצרים כיחידים, לא כקבוצות. אומר רב חרנפ, אם אתה תעיז להגיד לאחד הבנים או לאחד האחים, לא תגיד לו, אילו היה שם לא היה נגאל, תגיד לו, אילו היית שם לא היית נגאל. אומר רב חרנפ, אז אתה יוצא מכלל ישראל. אל תוציא אחרים. תגיד שכשאדם במצרים אמר מה העבודה הזאת לכם, אז הוא הוציא עצמו מן הכלל. כמה שהוא הוציא עצמו מן הכלל, פרש, כפר בעיקר. אז הוא לא רצה לצאת. תשקף לבן אדם שאומר היום מה העבודה הזאת לכם, לאן מוביל המשפט הזה, במובן שהוא לא רוצה לצאת, הוא לא רוצה להיות חלק מהכלל. לפי כך, יכול הכתוב להגיד, כלי בני ישראל, עבדים. אתה מרגיש בתוכך שקשה לך כיבוד הורים, קשה לך שמירת הלשון, תהיה עבד. מתחיל בגנות, למדנו להיות עבדים, למדנו לקבל מרות, למדנו לשרת את כנסת ישראל. איך יש צהל היום עם מתקפות חוזרות ונשנות על הנפש שלנו? מתקפת הפרטיות, מתקפת הפחד, המון סוגי מתקפות. וצהל חי וקיים וממשיכה התנדבות וגדלה. זה נס גדול. עם ישראל קנה בדמים את תכונת העבדות. הוא לא עבד. בנפש פנימה אנחנו לא עבדים. שנה במיוחד נקרא בפרשת ויקרא, הפסוק השלישי, כתוב שם, אדם כי יקריב מכם. ואז התורה אומרת, יקריב אותו לרצונו. פעמיים מופיע פה על להקריב. ובתווך המילה לרצונו. אומר חז"ל מסכת ערכים, יכול בעל כורחו תמוד לומר לרצונו. אבא יש לרצונו, אז הוא לא רוצה. לא, אומרת הגמרא, כופים אותו. כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. אז זה כן לרצונו או לא לרצונו? ואם הוא יגיד תוצאה מהכפייה, אז מה השתנה? אומר המלבין, דברים שאומר אור החיים בויקרא י"ח, אומר המלבין בויקרא פרק א', שבנפש שלנו שני מושגים קרובים ושונים. מושג אחד, הרצון. כמו לומר, נטייה מחשבתית לדיבור מסוים או למעשה מסוים. ויש מושג שנקרא חפץ. זה התאווה, זה החשק, זה החמדה. אומר המלבין, לא כל מה שאדם רוצה הוא חפץ. לא כל מה שהוא מבין שנכון הוא גם מתאווה לזה. להפך, לא כל מה שהוא חפץ הוא רוצה. כלומר, לא לכל מה שהוא מתאווה השכל מסכים או המוסר מסכים. אבל יש כוח גדול בנפש של החמדה. הקופים אותו, הוא בעצם רק בא לנטרל השפעה שלילית של החפץ. סחף ששוטף, ואז הנקודות הפנימיות בנפש לא באות לידי ביטוי. זה
זה סוג של חופש שאדם המודרני קשה לו. הוא רוצה חופש בלי אחריות מוסרית. וזה בעצם הופך אותו להיות עבד. עבד לדברים נמוכים בנפש. כל הדברים היותר אציליים. אז הכתוב אומר, כלי בני ישראל, אם החיים שלכם זה מאת אלוקים, אז אתם נחורים. איך תהיו נחורים באמת? תהיו עבדים. תהיו משרתים. ליל הסדר זה הזדמנות לשרת. לקבוע בנפש רצון לשרת. גם במלאכות שהן שירות בפועל, גם למלאכות שהן שירות בנשמה פנימה. ולשמוח בזה שיכולים לשרת. ולחמוד ולחשוק ולהתאבות למציאות הזאת של שירות. זה לא לסדר. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. להתכונן למה שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, משימות וכוחות גדולים. לא לייצר בהצטגננות, לא לייצר בשלווה. לא להסתפק במועט. יום יבוא ונעלה לבית המקדש כלשון השיר. איזה טלטלות צריך לעבור עד אז? ליל הסדר צריך לתת כוחות. אנחנו לא יודעים, לא יודעים מה יהיה לפניו, לא יודעים מה יהיה בו ולא יודעים מה יהיה מכוחו. אתה מוכן לשרת? תגיד דבר אחד. תגיד הנני. הנה אני, כי אתה אלוקים קראת לי. כי את כנסת ישראל קראת לי. ואז המדרש בתנחומה אומר, ורשי בעקבותיו, לשון ענווה, הנני, לשון זריזות. המילה הנני זה הנה אני. אבל זה הנה אני כי אתה קראת לי אלוקים. לא נדחפתי. או נגיד יוסף אומר לי יעקב אבינו, כי אתה קראת לי. ללכת לשלום, לראות שלום אחד. מתחיל בגנות ומסיים בשבח. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מוליד את נשמת הגאולה מתוך האיסורים. אומר הנביא מלאכי בפרק ג' צד שמאל. הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי. ופתאום יבוא אליך לו האדון אשר אתם מבקשים. ומלאך הברית אשר אתם חפצים. הנה בא. הוא מגיע. זה יבוא יום אחד. וזה יהיה פתאום. כי משיח בא בסך הדת. אומר הנביא מלאכי, ומי מחלקל את יום בואו? זה תהיה כזאת טלטלה, כזאת שערה, מי יכול להחזיק מעמד? ומי עומד בהיראותו? מי יכול לראות אותו? את יום השם? את המלאך? כי הוא כאש מצרף וחבורית מחפשים. זה גם אומר שיהיה צירוף, וזה גם אומר שהצירוף הזה הוא נחוץ לצורך הופעת הגאולה. לכן זה לא בסתירה, בנבואת מלאכים. ואולי גם משום כך, אומר הנביא בפסוק י"ב, וישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ.
הארץ הזאת צריכה לבנות בנו לא רק את הרצון, גם את החפץ, גם את החשק. לשרת מתוך חשק. מתוך הבנה שכל הגנות כבר מכינה את המפגש עם השבח. קורא לזה הרב קוק למטה, הכוח העוצר, המקמץ והמצמק, תודה. לחץ את הנשמה העדינה הישראלית, ואז היא התמרדה, אז היא התפרצה. אומות העולם בתת מודע כנראה מרגישות שהולכים להתפתח דברים גדולים. ואנחנו עמך בית ישראל, חפצים לעשות רצונך. אנחנו עמך וצאן מרעיתך. סוף של אותו שהיא ואישה עמדה לאבותינו, בצד ימין פה למטה, זה צאו למד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו. פרעה לא גזר אלא על הזכרים. לבן ביקש לעקור את הכל. שנאמר, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה. והיו שם ימתי מעט, והיו שם בגוי גדול, סובה. ספורנו אומר, ארמי עובד אבי, אבי היה ארמי עובד. באלף. כי הוא לא היה בבית שלו. לא היה לו בית. כשאין לנו בית, אנחנו עובדים. כשיש לנו בית, אנחנו עובדים בעין. נכון? לא באנו למנוחה ונחלה. אז פסח זה גם חג של הצלה, ממוות לחיים, גם חג של מידת הרחמים, גם חג של יציאה לעבדות לחירות. עד כדי אומר הרב קוק שמכוח שכנסת ישראל יוצאת לחירות, גם הטבע יוצא לחירות. האביב בפתח. להתפלל לקדוש ברוך הוא, שכל מה שמתכנן את ההנהגה האלוקית לדור הזה, להיות משרתים, משרתות, לא נדלג על שום סעיף. לא נסתפק במועט, לא נבקש שלווה. מצד אחד יש בנו הכרת הטוב, שום דבר לא מובן מאליו. חלק מאוד בסיסי בהגדה של פסח, זה המושג הזה של להודות, להודות על האמת, להגיד תודה. אבל כפי שנאמר קודם, בהקשר אחר, העיקר של התודה, זה המוכנות לשרת. שהקדוש ברוך הוא נותן חיים, הוא לא נותן שררה, הוא נותן עבדות, הוא נותן אפשרות לשרת. זה דור שלנו, הוא דור מיוחד שיכול, יש לו אתגר עצום, לייצר סוג של עבדות שכולה חופש. לייצר סוג של חופש שכולו עבדות. צריך להתפלל שהחופש המדומה לא ישבש את שיקולי הדעת המוסריים שלנו. להתפלל שההצטגנינות לא תטביע אותנו בים של שעבודים לסברות אנושיות. כן. מה מיוחד בדור
מפני שהדור שלנו מאוד מחשיב, מאוד מפתח, גם מבחינה רוחנית. את כל המושגים סביב העולם הנפשי הפרטי. סביב העצמיות, מודעות עצמית. מספיק לראות דף ממוצע של פרשת שבוע. כמה סדנאות בנפש יש שם. כמה פינות בנפש יש. ואז באיזשהו מקום, ולא מעט בני אדם כבר שואלים את עצמם את שאלות האלה. ולאט לאט זאת שאלה שהיא תשאל ברמה הלאומית, לא רק ברמה האישית. זה ממה מרוכבת העצמיות הזאת? לאן היא צריכה להתפתח? ואז אם בתוך העצמיות תוכנס תכונת הנפש של השירות, של ההתנדבות, של המסירות, זה תיקון עצום. שאולי אי אפשר לפתח אותו בדורות קודמים, כי שם תודעת המשימה הייתה חזקה מאוד. ותודעת העצמיות פחות מפותחת, פחות מודגשת. האם הדור שלנו, החידוש הגדול שלו, יהיה להתרחק מכל עולם האידיאלי בגלל הפרטיות, או להסתער על עולם האידיאלי? האם תעודת העצמיות שלנו זה המגיע לי, זה כפיות טובה, או תעודת העצמיות שלנו זה להגיד תודה? מה זה אגדה? מה זה פרשת הביקורים? הגדתי היום לשם לוקח. הפרטיות משתמשת היום במילה הגד. זה מה יש לך להגיד. חז"ל רואים במילה הזאת הכרת הטוב. הכרת הטוב, זה נקרא להגיד. הגעתי היום לשם אלוקיך, אתה מביא ביקורים, מלמד שאין לך כפוי טובה. אם האדם חי את העצמיות שלו כ... בונה תכונת ענווה, אין ענווה גדולה מזאת. זה שאדם מתבטל כלפי גודל, זה עלול להתאפס כענווה. אבל אומר הרב קוק, ענווה אמיתית, היא מוסיפה בריאות וכוח. אתה מתמלא בכוחות, אבל הם לא שלך, והם לא בשבילך. שפרטיות תגיע למצב שבו היא לא משעבדת את העולם אליה, אלא היא משתעבדת. לא לדברים החיצוניים. זה מהפכות אדירות. אולי דרך ההתמודדות עם איראן נגיע לבית מקדש? אנחנו 3 פעמים בשנה נעזוב הכל ונעלה לבית המקדש. אלוקים אמר לאברהם אבינו, רגע לפני שהוא מגיע לבית המקדש, להר הבית, הוא אמר לו את המילים, לך לך, לך לך לארץ המוריה. הבחינה של לך, של עזוב, של תוותר, של תתנתק, היא בחינה ברורה. בפרק י"ד בבראשית עוזב אברהם אבינו את אביו ואת משפחתו. ובפרק כ"ב הוא עוזב את הבן שלו. אין דבר יותר קשה מזה. אבל השם אמר לו, לך לך, לעצמיותך. את עצמיותך תביא לבית המקדש. זה, איך הוא יביא את עצמיותו? אם הוא צריך להקריב את בנו. אומר לו אלוקים, כך נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק. אני אומר לך לאהוב אותו. אני נתתי לך אותו. יש לנו הרבה קושיות על מאורעות ועל משמעות של איסורים. צריך לא לשכוח שאנחנו לא בעלי הבית.
ואם אדם מבין ששום דבר לא מובן מאליו, אז הוא לא, אין לו שום כתרוגים כלפי מעלה. יש לו כאב, יש לו חיפוש, אין לו כתרוגים. שהצביעות תהיה תורה ובגללה בני האדם לא ישתעבדו לגאווה, לא ישתעבדו לכבוד. השם ישמור לאן זה מביא. אין בפסח, אין כיבודים חיצוניים, הכל פלטה שטוחה, קמח, מים, 18 דקות. הדתיים יש להם מעטפות. אחד זה ירושלמי בשביל לודמיר, שני זה אביב בשביל ראשון לציון. הכל הם אדרין מינה מארדין מינה מארדין. יש איזה 30 מעטפות. המצא היא אותה מצא אצל כולם. כולם. לחם זה דבר מנופח. זה 70 סוגים. אתם יודעים מה זה שבוע שלם בלי לחם? מה זה עושה לבן אדם? מה הורסת הגאווה בעצמיות? ומה מנקה ומחדשת הענווה בעצמיות? זה הדור שלנו. מצה נקראת לכם עוני בעין. כי עונים עליו דברים הרבה. זה לא בהכרח שמדברים הרבה סביב ההגדה, אלא אולי עונים עליו דברים הרבה, יש מסביב ליל הסדר, כל מיני גוונים. יושבים יחד. לא אכלתי בעוני, באלף, ממנה. אוכל של קודש הוא לא לבד. אומר הנביא הושע, והרמב״ם מביא אותו בהקשר של אדם שלא קונה, לא פותח את דלתות חצרו, לתת משפע הטוב שיש לו לאחרים, ולחבר אותם לשולחנו. קורא לזה הרמב״ם שיחת קריסו. ואף על פי שזה חיצונית נעשה בהקשר של מצווה. ואז מוסיף הרמב״ם, על פי נבואת הושע פרק ט', כי לחמם לנפשם. בגלל שהלחם שלהם הוא לעצמם, הלחם שלהם הוא לחם טמא. אם עצמיות מובנת, שהיא בעצם כלי להופיע טוב בעולם, אז ככל שהאדם ידרוש יותר את עצמיותו, כך הוא יתנדב יותר, כך הוא יעשה יותר, כך הוא יפעל יותר, כך הוא יתרום יותר. אם העצמיות זה הגג, זה השיא, אז האדם משתאבד. ועד המושגים של נתינה, הם לא נמצאים. צריך להתפלל, להפוך את העצמיות לטובה, להשתחרר מקליפותיה, להיות בני חורין אמיתיים, לא לזלזל ולא לקטרג, ולא להיות קצר רוח כלפי המהלכים המורכבים של הגאולה. ובמקום להיות מתבונן מהצד, מחווה דעה, להיות שותף, להיות פועל, פועל עם אל. בשורות טובות לכולם, שבת שמחה, חודש טוב, חג שמח. חזקו ואמצו.